מרדכי ארדון מצייר בתנועות קלות ובטוחות. ידו המנוסה מודרכת על ידי אימון רב שנים, הכרת הצבעים ותכונותיהם, ועל ידי תחושה ואינטלקט. כל אלה מאפיינים את יצירתו. אחד הרישומים הראשונים. ציור זה צייר בעת מבחן הכניסה לבית הספר הנודע לאומנות באוהאוס בגרמניה. מהבודדים שנשארו מהתקופה שקדמה לעלייתו ארצה. ציורי שמן מתקופות שונות. טכניקות שונות, סגנונות שונים, ובכל זאת אפשר לראות שאותה יד משכה במכחול ורשמה בעיפרון. על אף השוני ניכרת האחדות, ניכר כתב היד של האומן. מרדכי ארדון ניסה ניסיונות רבים, בחן ושינה טכניקות וסגנונות. הוא צייר תמיד ככל העולה על רוחו, ולא להתחשב באיש, משום ששמר בקנאות על עצמאותו. אבי לא צייר לפי הזמנה, אף פעם. הוא תמיד ראה באמנות כלי ביטוי שלו. הפעם היחידה שהוא צייר משהו לפי הזמנה, זה היה לפי הזמנת הנכדה שלו, הבת שלי, דליה. שהוא שאל אותה, מה את רוצה שאני אצייר לך? והיא אמרה, גשם עליז. הוא צייר גשם עליז. הגשם יורד והאדמה מצמיחה פרחים. עליזות ילדותית, תנועה, שמחת צבע, מצויות גם בתמונות אחרות. כוכבים מעל שדות, עפיפון בשמיים אלמוגיים, מערבולות צבע, כולם מציאותיים, אך גם אבסטרקטיים. כמו אורות מימי ילדות, כתמי צבע מהירים, אבנים יוקדות ונוצצות באור פנימי. האומנות האבסטרקטית והשפעתה עליי, הרי השפעה הזאת הייתה מרכזית בעבודתי. נפגשתי עמה לכאורה בבאוהאוס כשהייתי תלמיד של קמבינסקי, אבל למעשה זה בא הרבה הרבה יותר מוקדם כשהייתי ילד קטן. אני שוכב במיטתי הקטנה והנה מופיעות אורות, עיגולים על התקרה. הירח דרך הוילון גרם לאותם העיגולים המוארים אשר שוחקים אחד עם השני. הרבה הרבה דברים שכחתי מילדותי, אבל זה נשאר עד היום, ואולי בזה התחלת המפגש שלנו.